ערב טוב לכם, צופים וצופות באתר ערוץ 7. אנחנו ממש שעתיים לפני המדגמים שיפורסמו בשלושת ערוצי הטלוויזיה. אנחנו נדבר כאן עם כמה אנשים ממש בדקות הקרובות כדי לתת איזשהו פרומו למה שהולך לקרות כאן בשעה 10. משדר מיוחד שיהיה במיוחד בשפה האנגלית לציבור האמריקאי שצופה בנו מארצות הברית. אנחנו אבל רוצים לפתוח קודם כל עם אפרים קמיסר. שלום לך, ערב טוב. היי, שלום עוזי, מה נשמע? בסדר גמור, אתה אפילו נחתת היום מדובאי רק כדי להצביע כאן בבחירות, וגם יש לך איזה משדר ערב מעניין ברדיו קול חי. מה, חזרת לפה רק כדי להצביע? סוג של, כשהזכרת משדר מיוחד, אני גם די חגיגי הערב לכבוד זה, פתחתי את הבוקר עם MBZ, שזה מוחמד בן זייד, ואני סוגר אותו עם MBD במשדר מיוחד שיש לנו כאן 50 שנה למרדכי בן דוד בדיוק היום, אבל כשנסעתי לדובאי, ידעתי שאני חייב לחזור הבוקר, זו הייתה נסיעה של יומיים, יום וחצי, יצאתי בטיסה הראשונה ביום ראשון, אבל לא היה שום סיכוי בעולם שאני אפספס את הבחירות. אני צריך לומר את זה, אתה לא יכול לנסוע לדובאי ולא לחזור להצביע בשביל מי שבעצם עשה את כל המהלך האדיר הזה, אוקיי? אני אומר את זה בצורה הכי דוגית, המון המון הכרת הטוב, אם אתה נוסע, פוגש אנשים, עושה שם עסקים בדובאי, אתה חייב לחזור ולהצביע. טוב, הבנתי מהדברים שלך שכנראה הצבעת למישהו אחד, אבל אסור לעשות את תעמולה עד השעה 10. אפרים, גם תוכנית מיוחדת, נכון? גם לך שם, בקול חי. אז כן, מה שמעניין כאן בקול חי, א', אתם איזו הברקה לעשות משדר באנגלית, מדהים. אני בטוח המון המון צופים יודו לכם את זה מאוד וייהנו מאוד מהמשדר. אנחנו כאן בקול חי פשוט בשני ראשים. יש לנו את התחנה החדשה של קול חי, קול חי מיוזיק, הגלגלץ. הדתי לציבור שומרי המצוות, ולכן היום לא מורידים את הראש מול האקטואליה, יש אקטואליה חזקה, באים כאן בקול חי ועושים גם מוזיקה חזקה, גם בתדר של המוזיקה, ובדיוק היום י' בניסן, יום ההולדת לא רק של נפתלי בנט, אלא גם יום ההולדת של מרדכי בן דוד, בדיוק באותו יום, חוגג 70 היום, ולכן היינו כאן לאורך כל היום עם קלפיות וירטואליות, משבע בבוקר, המאזינים בוחרים את השיר הכי טוב של מרדכי בן דוד בכל הזמנים. וזה מה השיר שלך. מה אתה בוחר כשיר של מרדכי בן דוד הכי טוב בכל הזמנים? וואו, תן לי כמה אפשרויות, אני אגיד לך. שיר מחאה, אנחנו בערוץ 7, שירי המחאה של מרדכי בן דוד ליוו שנים, שנים את הציבור שלנו. אם זה ירושלים לא נמכירה, אם זה חברון, אם זה עד מתי, כשאח נגד אח נצח. כל השירים שגדלנו עליהם. טוב, אפרים קמיסר, אתה חייב להיכנס לאולפן, אנחנו חייבים כאן לסיים, אז תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה. ערב טוב. ערב טוב. נמצא איתנו עכשיו עידו בן פורט, שלום רב לך. תשמע, היום מה זה שמח, עוד קיבלתי עכשיו אס-אמס נוסף מנתניהו, וגם סרטון שלו שהליכוד במצוקה גדולה, כולם במצוקה גדולה. המצוקה של הליכוד היא כפולה משום שהאפליקציה שעליה הם בנו כדי לנהל את יום הבחירות, אם אנחנו זוכרים, הייתה תוכנית של נתניהו לעשות אפליקציה משותפת גם לליכוד, גם לשס, ואפילו לשתף את מפלגת הציונות הדתית, האפליקציה קרסה. אז בפועל אין להם שום נתוני אמת לאיכן המצביעים ואיפה הם באמת נוערים, איפה הם נשארים בבית. למעשה, הגוולד שנתניהו מנהל בשעות האחרונות הוא די אמיתי, כי באמת בריכוזים הליכודיים יש נתוני הצבעה די נמוכים. כן, עוד מעט אנחנו נשמע את שלמה פיטרקובסקי חדר החדשות שלנו, שייתן לנו כמה פרטים על שיעור ההצבעה ומה זה אומר. זה מעניין, פרופסור אשר כהן דווקא שישב פה אמר שיכול להיות שאחוזי ההצבעה, שאחוז החסימה דווקא יהיה גבוה הפעם, בגלל שהרבה ישראלים נמצאים כאן בארץ. זה מעניין. נכון לשעה 6, אחוז ההצבעה נמוך משמעותית מאשר בבחירות הקודמות, והבשורה הזאת היא לא בהכרח טובה למפלגות הקטנות. טוב, עוד דברים ששמענו על הדרך ככה, עיתונה יוסי אליטוב מצייץ, אני לא רוצה להפריע לבצלאל סמוטריץ', אבל לפי מה שאני שומע, הוא כבר על 6 מנדטים. מפלגת הציונות הדתית נהנית מקמפיין כפול ומכופל, גם נתניהו עושה להם קמפיין, גם בצלאל סמוטריץ' יודע לעשות להם קמפיין גוואלד, אפילו איתמר בן גביר כמובן עם המפלגה שלו, למעשה כולם דואגים שמפלגת הציונות הדתית תעבור, יכול להיות שעל הדרך הם גם מוחקים מפלגות אחרות, זה הם צריכים לשים לב. שמענו את בצלאל סמוטריץ' תוקף בחריפות את נפתלי בנט ואת איילת שקד, מאשים אותם בשקרים, אבל מאוד יכול להיות שגם נסיים את היום הזה בהפתעה
הפוכה לגמרי. זה... יכול להיות שבצלאל ימצא את עצמו ממריא במספר המנדטים, ובנט אולי יקרוס, זה גם, זה דבר שחווינו אותו לפני כמה שנים, כן, אף אחד צריך, לא ייפול מהכיסא. נכון, וצריך לומר שסמוטריץ' עצמו, לפי ההודעות אס-אמס, אומרים, אל תאמינו לקמפיין הגבל של ימינה, אנחנו עדיין גבוליים באחוז החסימה, אנחנו נדע את האמת רק בשעה 10. נצטרף אלינו עכשיו יוני קמפינסקי, עורך האתר בשפה האנגלית. משדר מעניין יהיה כאן לציבור האמריקאי. זהו, אנחנו מתכננים משדר עם ג'וש ואיב, הם שני פרשנים בשפה האנגלית, שבאמת מכירים את הקהל הזה מבפנים, ויודעים בעצם לספר את הסיפור של מה שקורה כאן בישראל, את הסיפור של הפוליטיקה, ואנחנו ביחד ננסה... איך הם רואים את זה, אגב, מהצד של ארצות הברית? אז זהו, אנחנו מקבלים הרבה שאלות. רגע, זה ימין מנצח, השמאל מנצח, הדבר היחידי, הכי חשוב להסביר להם, חבר'ה, זה לא בדיוק ימין ושמאל, ואז הם אומרים, מה, אבל נתניהו, אנחנו מכירים אותו, הוא הביא את הריבונות. גם, הם רואים את הכל במונחים מאוד פומפיוזיים וגדולים, ואחד הדברים שהם תמיד מופתעים לשמוע, זה שרגע, זה ימין נלחם בימין, אז זה לא בדיוק ימין ושמאל, אז בנט שהיה פעם ימין, עכשיו מה הוא בדיוק? וזה כל פעם, מה שנקרא, לספר להם את הסיפור, ולהבהיר להם עד כמה המצב מורכב. אגב, תגיד לי, הם מתעניינים שם, יוני, בכן ציונות, מפלגת הציונות הדתית מול מפלגת ימין, או שבגדול מעניין אותם הגוש, שתהיה כאן ממשלת ימין או ממשלת שמאל, לא יודע. זה לא מעניין אותם ברמה הפרסונלית, אבל ברמה של לנסות להבין מה זה פתאום הפיצולים האלה, הם הכירו שיש ימין ושמאל, פתאום הם צריכים להתחיל להבין שיכול להיות דבר כזה ימין שהוא בעד נתניהו וימין שהוא נגד נתניהו, זה נוגד את כל העקרונות שעליהם הם גדלו לצורך העניין. נכון, במיוחד הגולשים שלנו, הם בשבילם נתניהו, עבורם נתניהו זה מלך ישראל. פתאום שאתה מספר להם, חבר'ה, הריבונות, ה-sovereignty, annexation, זה לא קרה, הם אומרים, אהלה, נכון. נכון, אבל יהיה להם מאוד מאוד קשה להחליף מנהיג כמו בנימין נתניהו כאן אחרי 33. אגב, מבחינת היכולת לתקשר באנגלית, בנט, אני חושב שהוא המוביל מהחבורה הזאת. יוני קמפיסקי, עורך האתר באנגלית, תודה רבה לך, היום בשעה 10. יונתן גוטליב, אתה היית בשוק מחנה יהודה אחר הצהריים. אתה יודע, אני זוכר את שוק מחנה יהודה, זה מאוד של הליכוד. מה אתה שמעת שם? קודם כל, לפני שנדבר מה שמעתי שם, לראות את השוק חוזר לחיים זה דבר משמח ומבורך, וכמובן שגם האנשים ששאלתי אותם למה הם הצביעו מה שהצביעו, אחת הסיבות המרכזיות שחזרה הזמן זה אמרו החיסונים, והנה חזרנו ונגמרה הקורונה. אז מה שמעתי שם? כמובן ליכוד, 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 רק ביבי, זה שמעתי המון. זה בוודאי, כן. שמעתי גם הרבה סמוטריץ', גם מאנשים שלא ציפיתי לפני ששאלתי שהם יגידו לי סמוטריץ', אבל כן שמעתי סמוטריץ', הרבה שס, והיו פה ושם מרץ, היה קצת רק לא ביבי. מרץ בירושלים, בשוק מחנה יהודה. ועוד קצת בנט, וואו. כן. פגשתי כמה מרץ, ואפילו מישהו מהרשימה המשותפת. אפילו הרשימה המשותפת, אתה אומר. יונתן גוטליב בשוק מחנה יהודה, אתה מפה נוסע למפלגת הציונות הדתית במודיעין, אם אני לא טועה, נכון? נכון, המטה שלהם במודיעין, ואנחנו נפגוש את בצלאל סמוטריץ' בשעה 10:30 הוא אמור לדבר שם. תודה רבה לך על השיחה הזאת. עכשיו מצטרף אלינו אסטרטג ברל קרומבי, שלום. ברל קרומבי, שומע אותנו? כן, אני שומע אתכם, אתם שומעים אותי? כן, אנחנו שומעים אותך. בוא תן לי דקה אחת, ברלה, עברת גם אתה את היום הפוליטי הזה, והיית, עברת כמה קמפיינים פוליטיים. תספר לי איך אתה רואה את היום הזה. תראה, הסיפור המטורף, באמת אין דרך אחרת להגיד את זה של הבחירות האלה, זה באמת הזאב זאב שהיה בימין בשלושת הסבבים הקודמים. כל פעם אנחנו זוכרים את קריאות הגיוולד של נתניהו, זה מתחבר אגב לטור שהתפרסם אצלכם גם כן היום, על אל תקראו גיוולד, אנשים כבר נכנסו לאיזושהי שעננות עם הגיוולד שכל פעם הגיע. מה, אתה אומר עלי, אתה אומר שלא מאמינים לגיוולד הזה? אנשים לא מאמינים לגיוולד, והדבר המדהים הוא שאיך שאני מבין ואני שומע ורואים, כולנו רואים את הנתונים מהשטח, הפעם הגיוולד די רציני, אנחנו מדברים שלושה ימים לפני ליל הסדר, הציבור החרדי, למשל במפלגות החרדיות, הם לא הבינו כמה יהיה קשה להוציא את האישה החרדית מהבית לפני ליל הסדר בפריפריה, ובאמת אנחנו רואים את זה גם כן בקרב בין בנט לסמוטריץ', ככה מי שעוקב בימים האחרונים, כן תאמינו לגיוולד של סמוטריץ', אל תאמינו לגיוולד של סמוטריץ', אני חושב שזה ממש זאב זאב קלאסי מה שקורה. שמע, אנחנו, ברלה, אנחנו שעה וחצי לפני המדגמים, מה אתה מריח, אתה לא מתחייב על שום דבר, אבל הגיוולד הזה הוא אמיתי מאחת המפלגות האלה, כי יוסי אליטוב אומר, אני אומר לכם שכבר בצלאל הוא על שישה מנדטים. וסמוטריץ' אומר שזה קשקוש והם על סף אחוז החסימה.
תראה, לא זה צודק ולא זה צודק. ברור שלבצלאל יש אינטרס להגיד שהוא על סף אחוז החסימה, הוא לא על סף אחוז החסימה, הוא עמד בזמן האחרון, בשבועיים האחרונים, די יציב על 5 מנדטים, וזה כנראה גם כן סדר גודל של הכוח שלו. אני מזכיר שאפילו היו סקרים שהוא הפתיע על 6, אבל מצד שני, גם כן מה שהמפלגות החרדיות וגם בנט אומרים שהוא כבר 6 וכבר כמעט כותף את המנדט השביעי, זה גם כן שטויות וקשקוש. כל אחד מנסה למשוך לכיוון שלו. תראה, בפרט במערכת בחירות כזאת, סקרים הם מאוד מאוד טריקים. אנחנו זוכרים שהנתונים כבר ביום שישי האחרון היו ש-40% מהאנשים עדיין מתלבטים. נכון שבשונה מבעבר, מה שהיה ב-96, 99 ומערכות בחירות קודמות, אנשים כמעט ולא מתלבטים בין הגושים, זאת אומרת, המפלגה היחידה שמעבירה פה קולות בין הגושים זה בעצם גדעון סער, תקווה חדשה. האנשים לא מתלבטים כמעט בין הגושים, מתלבטים בתוך הגוש, אם זה יהיה יהדות התורה או סמוטריץ' או בנט או שס, ולפעמים גם כן יש מנעד, אתה יודע, אני פוגש אנשים רואים לי מתלבטים בין סמוטריץ' ליהדות התורה, לליכוד, כאילו כל האופציות קיימות, ויש לא מעט כאלה, אבל עדיין הבחירות האלה הן מאוד מאוד טריקיות, כמו שאמר מיץ סגל, אובך גדול בחוץ וערפל גדול של באמת, הלא נודע פה. יפה. אסטרטג ברל קרומבי, אתה תהיה איתנו כאן מחר באולפן במשדר מיוחד, אנחנו נהיה הרבה יותר חכמים, בטח אחרי השעה 10, בטח מחר בבוקר, נשמח כאן לארח אותך, ותודה רבה לך על השיחה הזו. ערב טוב. טוב, אנחנו, כפי שאמרנו לכם, בשעה 10 זה המשדר המיוחד של דוברי השפה באנגלית, משדר מיוחד, אנחנו נשלב בו גם פרשנויות בעברית, בהנחיית יוני קמפינסקי, מחר בבוקר יהיה כאן משדר מיוחד של סיכום התוצאות, תוצאות הבחירות עם מיטב הפרשנים. אז אתם מוזמנים להמשיך ולהישאר איתנו. תודה רבה לכם וערב טוב.